ונעבור לתערוכה יוצאת דופן. שלום לך מנואלה פרוקצ'ה. שלום. ערב טוב לך. ערב טוב. התערוכה, קודם כל, מראש למאזינים, מנואלה היא עולה מאיטליה וקצת קשה לה, אז אנחנו נהיה סבלניים קצת. התערוכה שלך, אני שבאני, תיפתח בשלושה במרץ. נכון. אני מבינה ש... נשתדל לתאר את התערוכה במילים, וזה די קשה. מה נושא התערוכה? הנושא של התערוכה זה קשור לכל הניסיון שלי כדי להיכנס בריון עם הטיפולי פוריות בדרך כלל, אבל גם לספר על כל החלומות של מישהי, של כולם, ומה שאנחנו מדיימנים בפנימיות. זה מין מסע פנימי כזה. כן, בדיוק. אני שבאני זה ממש תמוד של מה שאני מדמיינת בעצמי. את התמוד פנימי. את בעצם באה מתחום של פילוסופיה, תקשורת, בימוי, תסריטאות. את עדיין ממשיכה? כן, אני ממשיכה בזה, והיה הפתעה גם לצייר. כן? ולעשות את התמודות הזה. יפה. יש לך משהו מאוד מיוחד בכל העבודה שלך. זה לא ציור, אבל זה כן ציור. מה זה? אז אני התחלתי לצייר עם האייפד, עם האצבעות. זה משהו חדש שעוזר כולם להתחיל לצייר. פשוט בבית, בשפה, בלי כל החומרים, בלי קנבס. בלי להתלכלך. כן, כן. וזה משהו נורא, נורא, נורא יפה ופשוט, ואת התוצאה זה ממש כמו ציורים מאויל או מפסטל או מכל חומרים ש... אפשר לחפש במציאות, אבל זה דיגיטל. בציורייך המצבים הם רגשיים, רגש. מה מסמל את הרגש אצלך במה שאת עושה? אז כשאני התחלתי לצייר אני פשוט ראיתי את הילדה או בחורה, כשדומה קצת למנגה יפני, וכל הזמן אני ראיתי אותה עם הכדור אדומה. אדום, כן. אדום. ופשוט אני אהבתי את התמוד הזה, ורציתי להכיר יותר ויותר מה המשמעות של זה. אני לפעמים... הבנתי את זה, לפעמים גם רציתי רק להשתמש עם, לשחק עם הכדור, ואת המשמעות שאני מצאתי אישי, זה קשור לכוח, לכל ה... לכוח הנשי. כן. להתגבר, לעבור. ממש. את מבקשת, יש לך איזה משאלה? איזה בקשה? כן, בוודאי הרבה. אבל עם האומנות הזה, זה היה קצת כמו תרפיה, ארט תרפיה, שעזר אותי overcome לעבור. לעבור מכל
כל המציאות שלי, כשאני עשיתי בטיפולי פוריות, והחלום שלי זה שיהיה, את יודעת, תוצאה של להיות אימא. שעה טובה. שעה טובה. זה יגיע, זה יגיע. את מבטאה כל כך יפה את הדברים, ומי שרוצה לראות איכן אפשר לראות את התערוכה? כן, זה בשלישי לשלישי, בשוקי קוק סטודיו, שזה ברוחמה סטריט 11. ביפו, תל אביב. ביפו, בדיוק. זה קרוב למתחם נוגה, נכון? בדיוק, זה ממש שם. יופי, אז קודם כל תודה, תודה רבה לך, ותמשיכי לצייר, ואנחנו מקווים שאנחנו נראה רק דברים טובים. תודה רבה. והצלחה. תודה.